quiero a contar a contar una canción. בימי מליקים ובין מליקים, אין מליקים לא ברכש ולא בחותם ולא בחלך, ולא בפתילת העדה ולא בפתילת המדבר, ולא בירוקה של פני המים, לא בזפת ולא בשעבר ולא בשמן קיק, ולא בשמן שרפה ולא בעלייה ולא בחלב. נחום עמדי אומר מדליקים בחלב מבושל, וחכמים אומר אחד מבושל ואחד שאינו מבושל. אין מדליקים בו, אין מדליקים בשם שרפה, ביום תבוא ישמעאל אומר אין מדליקים בעיתון מפני כבוד השבת. וחכמים מתירים בכל השמנים, בשמן שמשמים, בשמן אגוזים, בשמן צננות, בשמן דגים, בשמן בקרות, בעיתון ובנפט. רבי טרפון אומר אין מדליקים אלא בשמן זית בלבד, כל עוד מן העץ ומדליקים בו, אלא פשטן וכל עוד מן העץ אינו מתמיד מדועלי, אלא פשטן תילת הבגד שקיבלה ולא יבבה. ורבי אליעזר אומר ואין מדליקים בה. רבי עקיבא אומר תורה מדליקים בה, לא יקרוא אדם שפורפר של ביצה ומלא השמן, ושמנה על פי הנר בשביל שתהיה מנטפת ואפילו של חרב. ורבי יהודה מתיר אבל חברה יוצאת תחילה מותר מפני שהוא כלי אחד, לא ימלא אדם קערה שמן ודינה בצד הנר, ויתן ראש הפתילה בתוכה בשביל שתהיה שבת. ורבי יהודה מתיר המכבה את הנר מפני שהוא מתערב מפני גויים, מפני ליסטים, מפני רוח רעה, מפני החולה שישן פטור, ככס על הנר, ככס על השמן, ככס על הפתילה. חייב ורבי יוסף פטר בכולם חוץ מן הפתילה, מפני שהוא עושה פחד על 3 עבירות נשים, את תמישת לידתה, על שאין עבירות בנידה ובחלה, ובהדלקת הנר, 3 דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו. ערב שבת עם חשיכה, הפרטן, ערבתם, הדליקו את הנר, ספק חשיכה, ספק אין החשיכה, מפרים את הוודאי, ומגבילים את הכלים, ואין מדליקים את הנרות, אבל מפרים את הזמאי, ומערבים וטומנים את החמין. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר וכל בנייך מודה אדוני, ורבי בנייך אל תגעי בנייך אלא בונייך יהי שלום בחילך, שלווה בארמונותייך למנחי ורעי, עד הבונה שלום בך למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך ורבנים לבניך, שלום על ישראל, שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול. אדוני עוד למו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. זה רק בהתחלה.